התארחנו בגוש דן ונדהמנו ממה שראינו. כיסוי המיטה לא הוחלף, סטין ושתי הקריות פשוט לא הוחלפו. אז נפשנו באילת והתאכזבנו ממה שגילינו. וואו, מבחן הניקיון פה, הסמל של החדשות פה, פשוט לא החליפו את המצעים. המשכנו לאירוח בים המלח. גם את הקרית הזאת לא החליפו. גם שם לא עלה הציון של מלונות ישראל במבחן הניקיון שלנו. המילים מבחן הניקיון נשארו כפי שהיו, פשוט בזיון. הערב אנחנו תולים תקוות בעיר שכולה זהב. היעד הראשון ברשימת החובה של כל תייר שמגיע לישראל, ירושלים. העיר נבחרה השנה לאחד מיעדי התיירות החמים ברחבי העולם. גם הישראלים לא מפסיקים לעלות לבירה. ועם לסופי שבוע שמשלבים את סצנת האוכל עם טיול האתרים הוותיקים, ירושלים של זהב, אבל היו ציון קיבלה בירתנו הנצחית במבחן הניקיון שלנו. בואו נראה. נכנסנו לחדר הזה במלון גולד בירושלים, ועכשיו הגיע הזמן למבחן הניקיון שלנו. רועי הצלם מרסס את המצעים באמצעות התרסיס הנסתר, גם את הציפיות של הקריות, ואחר כך עובר לסמן את חדר השירותים. סימנו את המגבות, משאירים אותן כאן ממש בצד, שידעו שישתמשו בהן, כלומר שהן מגבות משומשות. אם המגבות האלו והסימונים על האסלה יהיו כאן גם מחר, זה אומר שלא ניקו בצורה יסודית את החדר הזה. עלינו בסולם המחירים, והלילה במלון רימונים אנחנו משלמים 453 שקלים. מחיר חורף, כבר אמרנו? שרון, חברת המערכת, מרססת את כל סעיפי הבדיקה. מאות שקלים עולה חדר באחד ממלונות היוקרה הנחשבים של ירושלים, מלון ממילה, שממוקם ממש מול החומות. אנחנו מבקשים לבדוק מה המשמעות של הממצאים ההולכים ומצטברים שלנו. דוקטור ברל, אני רוצה להראות לך את הניסוי שעשינו. בדיקה ראשונה, ניסוי המיטה לא הוחלף. גם הקריות, הנה פה ממש אפשר לראות מבחן, הניקיון. כשאנחנו מדברים על מצאים שלא מוחלפים, מגוון רחב של זיומים יכולים להתרחש. זיומים אוריים שנגרמים על ידי חדקי סטפילוקוקוס אוריאוס, יכול לגרום גם לדלקות עיניים. אם לא מחליפים מצעים, קרדית האבק שתגרום לנו לאלרגיות. שלום. אנחנו מזמינים לאחד מחדרי המלון את מור אסאל, משווק מכשיר הבודק נוכחות חיידקית ורמת ניקיון במפעלים ובעסקים. אנחנו עושים בדיקה לכוס, מרטיבים את הסרוב על מנת שתהיה לו ספיגה טובה יותר ושיתפוס את הלכלוך, ונבצע קריאה. 3,786. זה אומר שרמת הלכלוך עברה באופן יחסי. לא שתפו אותה יותר מדי. לא ניקו אותה יותר מדי כנראה. המדידה מתבצעת על פי יחידות אור, RLU, תוצאה גבוהה, מעל 300 יחידות, מידע על נוכחות מצע חיידקי. המכשיר נציין, לא מבחין אם מדובר דווקא בחיידקים מזיקים, אבל נותן אינדיקציה על לכלוך. קיבלנו 233.
תראי את ההבדל מחר שניקית. כלומר, הכוס הזאת היא מאוד מלוכלכת. הייתה מאוד מלוכלכת, בהחלט כן. לא נקי. לא נקי. לחלוטין לא נקי. שבעת אלפים ארבע מאות ועשר. גבוה מאוד. זה מה שקיבלנו כשבדקנו שלט טלוויזיה בחדר במלון אחר. 29,758. 30,000 RLU מעיד על כמות אדירה של חומר אורגני במשמעות שלו. לכלוך. ולכן זה מצא נפלא. התפתחות של מגוון רחב של חיידקים. אם אנחנו מדברים על השירותים, זה כאן מדובר על סכנה מוחשית לתחלואה, תחלואה מאוד חריפה, תחלואה שיכולה לגרם על ידי חיידקי השיגלה שגורמים למחלת הדיזנטריה. התמונות האלה מדהימות, לא חשבתי שיכול להיות מצב כזה של שירותים שלא עברו ניקוי, של מצעים שלא עברו ניקוי. שמחזיר אותנו לשלב התוצאות של מלונות ירושלים. כשאנחנו מתעקשים לקבל את אותו החדר בדיוק, בקבלה מבקשים שנמתין אחרי הצ'ק-אין, הם עדיין מנקים את החדר. מה שמעלה אצלנו את רף הציפיות. סימון הראשון שעשינו היה כאן, על המזרון. פשוט נשאר, אפשר כבר עכשיו לראות את הסימן הזה. על הקרית. גם הסדין נותר על המיטה, למרות שמדובר באורח חדש. רוב הפריטים מסט המיטה לא פונו לכביסה. ונזכיר שעוד ביקשו מאיתנו להמתין עד שהחדר יהיה מוכן עבורנו. בוא נדליק את הפנס. הכיתוב, מבחן הניקיון נשאר כאן. בוא נזכיר, אפשר להוריד אותו ממש במים, מים בסבון. זה אומר שאף אחד לא ניקה את האסלה. סימנו כאן שתי מגבות, אז אפשר לראות כאן בבירור שהסימון מבחן הניקיון פשוט נשאר על המגבת, לא החליפו. הנה עוד מגבת שפשוט לא החליפו. כן, כן, אנחנו נפרדים עם מלון גולד, מבלי שהצלחנו לסמן ציון עובר אחד בכל סעיפי הבדיקה. אנחנו ממהרים ברחבי הבירה למלון רימונים שלום. קרית ראשונה נקייה, קרית שלישית נקייה, גם הציפית הרביעית הוחלפה, אפשר לראות שהחליפו כאן גם את הסמיכה, גם את הצדדים. בואו נראה מה קורה בשירותים. אפשר לראות שמישהו רואה שהריות של הג'לה נסתר, רואים שמישהו נתקע כאן, גם כאן סימנו מגבות. המגבת הראשונה הוחלפה, גם המגבת השנייה נקייה, גם המגבת השלישית הוחלפה, מגבת חדשה כמו שצריך. זה נשמע בסיסי, אבל לנוכח מה שראינו בימים האחרונים, מלון רימונים שלום מסיים בהצלחה גדולה. קרית אחת הוחלפה. גם הקרית הזו הוחלפה. מאוד מאוד ברור שהסימון שלנו נמצא על הקרית הזו. נמשיך רגע לבדיקה של המיטה. הסדין והסמיכה הוחלפו. אותם סימנים שעשינו כאן ממש אתמול עדיין נשארו על האסלה הזאת. האסלה הזאת פשוט לא נוקטה, ושוב אנחנו נמצאים במלון ממילא היוקרתי. מישהו ישן כאן אתמול ואף אחד לא טרח לנקות כאן לקראת אורח חדש. את המגבות הנחנו באופן שיהיה ברור שהשתמשנו בהן. המגבת הזאת לקחו אותה, קיפלו אותה ותלו אותה כאילו שהיא חדשה. עוד אחת, עוד מגבת מסומנת. ארבע מגבות שונות, זה כבר לא עניין מקרי, זה פשוט מעיד על כך שאולי הכל נראה חדיש, אבל בסוף לא נקי פה. והנה הטבלה שלנו, כל כך הרבה איקסים, כל אחד מהם אומר שאנחנו משלמים ממיטב כספינו עבור לינה במלון, ולא מקבלים ממנו את המובן מאליו. לעיר הכי יפה והכי חשובה שלנו מגיע הרבה יותר. אלה התגובות. ממלון ממילא נמסר, אנו מתנצלים על מקרה מצער זה שאינו משקף כלל את הסטנדרט הגבוה והמוניטין של מלון ממילא. בוצעה חקירה פנימית של המקרה מול העובד והנושא טופל בהתאם.
ממלון ג'רוזלם גולד נמסר, מלוננו עומד בסטנדרטים הגבוהים ביותר. נראה שהבדיקה כפי שבוצעה על ידכם לא דימתה בשום אופן שהות רגילה של אורח במלון. למנקה היה ברור שמדובר בחדר שלא השתמשו בו. בביקורת פתע אמיתית אין ספק שהמלון היה עומד